היה איזה תלמיד חכם, שהוא היה נוהג, שאין דבר כזה, כל מי שדופק בדלת, אני לא משיב אותו ריקם. כל מי שדופק בדלת, מקבל משהו. יום אחד איזה, אני דופק בדלת, דפיקות בדלת, הרב פותח את הדלת, כן בבקשה, צדקה. אמר לו רק רגע, הפך את הבית, לא מצא כלום. אין שום דבר. הופך את המגירות, הארונות, העניינים, אמר אולי נפל במקלחת, כלום, שום דבר. עכשיו אני מסתכל עליו, אומר לו, נשמה תורה, טיים, הזמני. אתה יודע כמה בדלתות כבר הייתי עובר? מה יש לך? אמר לו, תשמע, תשמע, נשמה תורה, אני מתחנן לפניך, חכה. Wait a minute, please, darling, אני כבר מגיע. תחכה בבקשה, אני... תן לי צ'אנס. הפך את כל הבית. הפך את כל הבית, לא מצא. אומר לו, אני מחילה. אומר לו, תן לי שתי דקות. למה? זה הרב הזה, היה לו אהבת נתינה, אהבת החסד. הוא חייב לתת, אתה באת אליי, ביקשת משהו, תן לי, אני אמצא משהו. בסוף פתח את המגירה של אשתו, הוא קולט איזה טבעת יהלום. תפס אותה, יש! יש אלוקים! הוא רץ עם הטבעת לאיפה? לעני. אמר לו, חכה, חכה, הוא כבר בא ללכת. אמר לו, מצאתי. הביא לו את הטבעת. הוא הסתכל על הטבעת, עשיתי את החודשית שלי. תן לי, מה אני צריך עכשיו להמשיך? נמכור את זה, נאכל משהו טוב. עוד חודש נמשיך בעבודה. בקיצור, הוא יורד במדרגות. מי עולה? הרבנית! היא עולה. הרבנית, והוא תוך כדי מסתכל על הילום, והיא מסתכלת עליו ככה, והוא יורד והיא עולה והיא מסתכלת ככה, הופה, והיא אומרת, משהו מוכר לי בטבעת הזאת. ואז היא נכנסת לבעלה הבית ואומרת לו, בעלי, הדגול, אתה לא תאמין, אני ראיתי איזה מישהו יורד כאן במדרגות, והוא הולך עם טבעת, מה זו יפה? ממש מזכירה לי הטבעת הזאת את הטבעת שהבאת לי בירוסים. ממש, טבעת יהלום, אותו צבע זהב מסביב, וכל מיני יהלומים קטנים בצדדים, והיהלום הגדול והיפה באמצע. ממש, אתה לא מאמין. כאילו, אם לא הייתי יודעת שהטבעת שלי, של הירוסין, פה במגירה, אז בחיים אני הייתי חושב שזו הטבעת שלי. וכן עליה הרב, אמר לה, מה זאת אומרת? זו הטבעת שלך. הוא היה פה לפני דקה, ולא היה לי מה לתת לו, אז מצאתי בסיעת הדשמיה את הטבעת במגירה, ונתתי לו אותה. אמר לו, אתה רציני? אתה נתת לו את הטבעת של האירוסין? תגיד, אתה השתגעת? בוא נה, הטבעת עלתה $5,000. לא היום, אז כשהדולר היה חזק, חבר'ה, לא היום כשהדולר על הפנים, כשהדולר היה חזק, הוא שמע ככה, $5,000? את רצינית? לא אמרת לי את זה אז, אני רק נתתי את הוויזה, איך יכול להיות? $5,000? הוא שמע את זה, נתן גז. מה זה ריצה? עכשיו, הוא שמע את הריצה, שמע את הריבוק. הוא קולט את הריצה שהוא נותן, הוא התחיל גם להרביץ ריצה, זה היה אני, אמר לו, בלי חרטות, תתבייש לך, אתה דתי, דתיים נותנים לו לוקחים. וואה, נתן ריצה. והרב, תעצור, אין לי כוח, אני מתעלף. הוא צועק לו, התוספתן, תעצור. הוא לא עוצר. בקיצור, בסוף שניהם התעייפו, הוא אומר לו, תעצור, אני מתחנן, אני לא לוקח את הטבעת, תעצור. אומר לו, תשבע באמא שלך. אמר לו, באמא שלי, תעצור. קיצור, רצה. הוא אומר לו, תשמע, נשבעת באמא שלך, אני לא לוקח אחריות. הוא מספר לך שאמא שלו כבר נפטרה, אז לא אכפת לו. קיצור, לא משנה, הוא אומר לו, טוב, מה קרה? אמר לו, תקשיב, אני לא לוקח את הטבעת, הרגת אותי. אני רק רוצה להגיד לך דבר אחד. הטבעת שווה $5,000. תעשה לי טובה שלא יעבדו עליך, כי יש פה הרבה נוכלים. תעשה לי טובה כשאתה מוכר, תמכור את זה לא פחות מ$5,000. שמעתם מה זה? אומר בורא עולם, מתנה טובה יש לי בבית גנזיי. אומר למשה רבנו, לך ותודיע להם. לך ותודיע להם, שלא ימכרו את השבת בזול. הוא רוצה סיגריה. איזה סיגריה, אחרי האוכל, הוא אומר לך. מה רבנו, אתה יודע מה זה סיגריה אחרי האוכל? לא, זה גן עדן, זה תענוג של שבת. סיגריה אחרי האוכל, אתה יודע מה זה? תגיד, הרציני, אני אומר לך, יש לך פה מתנה טובה. אתה מוכר אותה בסיגריה? תעשה לי טובה, אל תמכור אותה בזול.